היא מתחילה לחרלע לו את הפרצוף ליה. לקחתי את יובל לאיזה בר צרפתי בדרום תל אביב. שבים על הבר, תח לי תוך כדי שאני מהר, ואנחנו מזמינים את היין שלנו. נכנס בדלת זוג, אישה מושכת בשנות ה-30 משופצת, בחור ליה אני. אם לסבא שלי היה סבא, ככה הוא אני. לא. עם הקאפ. לא. עם הקאפ. באמת? עם כיפדת? לא, לא. וכי אפה עליו, היא ממשמשת אותו זה. כאילו, בטוח זוג, לא כאילו אבא ובת? לא נכדה שלו. הם התנשקו אבל? רגע, חכי. אוקיי. מתיישבים שם על הספה, היא מזמינה את כל התפריט, אפרופו אסי כהן, זוכרת במסודרים? כן. שאיך שהם מקבלים את הכסף, הם מתיישבים שם במרינה, הוא מזמין את כל התפריט. מזמינים את כל התפריט. היא מתחילה לחרלע לו את הפרצוף ליה. Oh my god. לחרלע? ממש? אני לא יכולה לשתות את היין שלי כבר. Oh my god. לא יכולתי, מה עושה לי? זה טבעי, זה לא עולה.